שלום תלמידי איזיווי, אנחנו בשאלה השנייה. שאלה של כפל של שני מספרים די גבוהים, די מסובכים, וישר אני מזהה את זה בתור שאלה של תכונות מספרים, שאני יכולה לחשב באמצעות השיטה של חישוב מקורב. אני מזכירה את השיטה, דבר ראשון אנחנו נחשב את ספרת האחדות, נפסול תשובות, ולאחר מכן נעשה הערכת סדר גודל. אז אני מתחילה עם ספרת האחדות. אני עושה את ספרת האחדות שבשני המספרים, מכפילה ביניהם, ואני אקבל 25. זה אומר שספרת האחדות של התוצאה של שני המספרים כאן, גם תצטרך להיות 5. אז אני יכולה לפסול את כל התשובות שאין בהן 5, לצערי זו רק תשובה אחת, אבל זה גם עוזר לי, תשובה מספר 4. אני ממשיכה לשלב הבא, זה היה השלב הראשון. השלב הבא זה בעצם לעשות הערכת סדר גודל, שמה שאני עושה בה, אני מעגלת את שני המספרים למספרים שנוח לי לעבוד איתם, במקרה הזה שני המספרים יהיו אותו מספר, זה יהיה 100 כפול 100. את ה-95 אני מעלה 5 נקודות למעלה, מגיעה ל-100, 105 אני אוריד קצת למטה, וגם יהיה לי 100. 100 כפול 100 זה שווה ל-10,000. אני עכשיו הולכת לתשובות ואני מנסה להבין איזה תשובה הכי קרובה ל-10,000, אז 1 מאוד קרוב ל-10,000, גם 2 מאוד קרובה ל-10,000, 3 רחוקה דווקא, אז את 3 אני גם יכולה לפסול. עכשיו, איך אני בעצם מבדילה בין שתי התשובות האלה, הרי מאוד מאוד קרובות אחת לשנייה? אז אני מזכירה לכם, בשיעור למדתם על כלל המתיחה. בעצם מה שעשינו פה, לתרגיל הזה, זה מתחנו כל מספר, אחד מתחנו 5 למעלה, השני מתחנו 5 למטה. ויצא לנו תוצאה בעצם של המספרים המתוחים. עכשיו, לפי כלל המתיחה, התוצאה המקורית של שני המספרים הלא מתוחים תמיד תהיה יותר נמוכה מהתוצאה של המספרים המתוחים. ולכן בתשובות אני הולכת ואני מחפשת תוצאה שהיא קטנה ב-10,000 ולא גבוהה ממנה. תזכרו את זה לגבי כלל המתיחה, זה פרט שהוא מאוד מאוד חשוב. התוצאה היחידה שקטנה מ-10,000 זו תשובה מספר 2, תשובה אחת היא גדולה מ-10,000, ולכן אני יכולה לפסול אותה. אז תזכרו את כלל המתיחה, תזכרו הערכת סדר גודל, ספרת אחדות, וככה פתרנו את השאלה.